רוקי, מה הולך? רע אחי, לא רוצה כלבה נורמלית. למה, מה קרה עם בוני? בוני. בוני היית חזק בקטע של נשיכות. נו אז מה אחי, גם אתה אוהב נשיכות. כן, של רהיטים, נעלי בית, אפילו גדרות. אבל בוני אבל לנשוך אותי בהשוון, חזק. קינקי. ומה לגבי סלי? היא הייתה משאירה לי שיער בכל המלונה. וסטלה? לא נאמנה, הייתה מסתלקת עם הכלב הראשון שבא לרחח. באסה אחי. זה בסדר, היו לה פשפשים. ומה עם גולדה? הייתה כלבה עם חזון. הייתה רועשת, נובחת על כל חתולה שעבר בסביבה. תראה מה עשתה למיצי. אאוץ'. אוף אחי, לא יודע מה לעשות. תתעודד אחי, שמעת על לאב בייטס? על מה? לאב בייטס, זה קטלוג שידוכים. ככה פגשתי דייזי. תראה את ליידי, אלגנטית ומטופחת. ומפונקת. זו לא כלבה שאוכלת מפחים. תרצה ארוחות במסעדות גורמה, אני אצטרך למשכן את המלונה שלי בגללה. מה עם פיפי? נראית כלבה חמה. טיפוס ביתי כזה. היא כלבת רבייה, רוצה מינימום 5 גורים. או, תראה את דוט. איזו גזרה, ותראה את כימורי הזנב. היא ספורטיבית מדי בשבילך. תשאיר אותך לרדוף לאחרי הזנב. אוקיי. ופאנקי, יש לה אדג'. אתה זקן מדי בשבילה, ויש סיכוי טוב שדייט ראשון תעשה לך פירסינג. מה עם זאת? נראית חמודה. היי. נעים להכיר, שנלך? כן, לפני זה אני חייבת להחזיר אותך. האקס שלי רקסי הוא מטריד רציני, הוא קנאי ומחוסני. רקסי, תשמע כמו שם של צ'יוואווה. זה בסדר, אני אגן עלינו.